תבוא איתי עכשיו לנקודת המשטרה כאן. נו, נו, בבקשה. סליחה, בבקשה, תודה. למה אני את תבואי איתי עכשיו לנקודה? סליחה, אה, גברת, גברת. את לא הולכת לשום מקום כרגע. עכשיו אתה בואי, תקבלי דוח, אוקיי, על מסכה. בואי, קדימה. אתה רציני? ממש רציני, אני נשמע לך צוחק, קדימה, בואי. יש יותר טוב, תגידי לקנות מסכה, אני אקנה. אני בכל מקרה גם אביא לך מסכה. חדשה? אז למה אני צריכה לבוא איתך? כי את מקבלת דוח, 200 שקלים. בבקשה. סליחה, בואי עכשיו לנקודת המשטרה, את מקבלת דוח. אני לא מבינה. כי את מקבלת דוח. את רוצה שאני עכשיו יודע שאת עצורה ואני אקח אותך בכוח? על מה? על פאקינג מסכה? לא, על זה שעכשיו, עכשיו, לא. על זה שאני אומר לך להגיע איתי, זה נקרא עיכוב. אם את מסרבת לעיכוב, זה יהיה גם מעצר. את מבינה מה אני אומר? גברת, האירוע מצולם, עכשיו שימי לב. אני מודיע לך... זה לא מעניין אותי. שלום, אני מודיע לך ברגע זה שאת מעוכבת. את מעוכבת לנקודת המשטרה על כך שאת סירבת, את לא שמה מסכה. קדימה, בואי תתלווי איתי לפני שאני אעצור אותך. טוב. גברת, יש לי עיסוקים, גברת, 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 אני מודיע לך ברגע זה שאת מעוכבת. אני צריכה ללכת הביתה ולהתארגן לעבודה. תתלווי איתי לתחנה. שמעתי אותך? אני צריכה להתפטר בגלל המסכה הזאת מהעבודה שלי. גברת, את תגיעי עכשיו לנקודה, את מקבלת דור. אני צריכה להתפטר עכשיו מהעבודה שלי בגלל מה ש... שמעת מה אני אומר? את מסבכת את עצמך. טוב, טוב, גברת, גברת, לאחר מכן, את אחרי זה לא תביני למה היה צריך לשים עלייך חזיקים ולהוביל אותך לנקודת המשטרה. אתה יכול להקשיב? אני מסביר לך, אני לא צריך עכשיו לשמוע איפה את צריכה להיות בעשר. תשימי לב, אני מודיע לך. בשעה עשר יש לי עבודה, אוקיי? במידה ואני אמשיך להודיע לך, להתלוות אליי, אני אודיע לך על מעצר וחבל. והנה כך מחריפים את האירוע. חבל. ברגע זה תתלווי אליי כמורכבת ולא כעצורה. מובן? קדימה, בואו. אתם בחיים לא יכולים... גברת... אל תגידי לי משעמם לך. בחיים אין לך אירועים יותר חשובים. שמעת אותי? קדימה, בואי איתי עכשיו. טוב. אתה רציני איתי? לא, לא. את רציני איתי? את רוצה שאני אודיע לך על מעצר עכשיו? אתה רציני איתי? את שומעת מה אני אומר לך? אתה בא לתחנה, על מה? קדימה, בואי איתי לתחנה. נכון. לתחנה פה, לנקודה. לנקודת השוק, קדימה. בואי תגיע עכשיו לתחנה. את מסרבת לעיכוב? את מוכנה להגיע? שימי לב, את מוכנה? אני עוצר אותך על סירוב לעיכוב, את לא מקשיבה. יש סעיף שנקרא סעיף. גברת, אני מודיע לך ברגע זה, אני מודיע לך ברגע זה, אוקיי, שאת עצורה על סירוב לעיכוב, אוקיי? לא. זוזי, בואי, תביא לי את העת שלך, תביא לי את העת שלך. אתה לא אומר... אני מודיע לך שאת עצורה, אני לא צריך את הטלפון שלך, אני צריך עכשיו, אמרתי לך שאת עצורה בחשד לסירוב לעיכוב, אוקיי? לא צריך את הטלפון שלי, לא? מה זה קשור לטלפון? אל תיגע לי בטלפון! יאללה בואי, עכשיו את עצורה, בואי, את עצורה. למה אתה מתנהג ככה? מה, אתה חיה? בואי. למה אתה מתנהג כמו חיה? תעזוב לי את הידיים!